לפני שאנחנו מתחילים לדבר על הפרשה, לדבר על התקופה, בגלל שביהדות, כידוע, הדבר הכי חשוב זה להיות מחובר. מחובר לזמן, מחובר למקום. אז הזמן שהתחלנו עכשיו, סיימנו בעצם את כל החגים, והתחלנו חודש חדש. חודש מאוד מיוחד. איך קוראים לחודש שאנחנו היום התחלנו? היום היה ראש חודש חשוון? חשוון, כן. ומה שמעניין בחודש הזה בעיקרון, ביהדות יש תמיד איזון, יש חגים שמחים. יש לנו מלא, שמחת בחגיך, בסוכות, בפסח, בשבועות, יש לנו את פורים, יש לנו מלא חגים מלאים שמחה בשנה. וכל חג, כמו שדיברנו בעבר, יש לו את העניין שלו. יש גם חגים פחות שמחים, חגים של יותר עצבות, אבל זה גם חלק מהשלמות בעצם, שיש פה ופה. חג, החודש הזה, חודש חשוון, הוא החג, החודש היחיד בכל השנה שאין בו שום חגים. וגם, עכשיו אנחנו בפרשת נוח, נדבר קצת יותר על העניין הזה, זה החודש, בי"ז בו, היה את המבול. אז העולם כביכול התחדש. יש פה חודש של התחדשות, יש פה חודש של התחלה חדשה. ובכוונה, הקדוש ברוך הוא בחג, בחודש הזה לא שם שום חגים, שאנחנו נוכל לאפס את לעצמנו את כל הדרך. כלומר, אנחנו נמצאים בזמן מאוד מסוגל. זמן של התחלה, זמן של שינויים, זמן של חשבון, חשבון זה מלשון חשבון, שאנחנו יכולים לחשבן את הכל מחדש ולהחליט, טוב, עברו החגים, עבר ראש שנה, עבר יום כיפורים, חשבנו, אמרנו, כל אחד בטוח חשב מה הוא רוצה שנה הבאה, מה הוא רוצה שהקדוש ברוך הוא יעשה בשבילו, ומה הוא בעצמו רוצה לשנות. אבל כל הדברים בעולם, כידוע, שום דבר לא קורה בלי שיש game plan. צריך שיהיה לה, אדם צריך להיות מסודר, אדם צריך לחשוב. אז זה חודש חשוון. זה הזמן שחושבים ומסדרים לעצמנו את השנה. טוב, עם זה אנחנו נתחיל את פרשת השבוע. כל שנה אני פותח בחידוש, חידוש שהיה לי, אבל זה חידוש שקשור לנפש של כל אחד ואחד שהוא זכה להכיר את הקדוש ברוך הוא בשלב יותר מאוחר מחייו. הפרשה פותחת ואומרת, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. אז אנחנו כולנו מכירים את הגמרא המפורסמת, מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש, לגבי מה הדגש של בדורותיו. נכון? כתוב, נוח היה צדיק בדור שלו. כשאנחנו שומעים את המשפט הזה, מה אנחנו חושבים? חושבים, טוב, כנראה יש מחלוקת. יש דעה, רבי יוחנן אומר, שהוא היה צדיק בדור שלו, אבל אם הוא היה בדור אחר, הוא לא היה צדיק. עכשיו להיות צדיק בין כל אדם גר באיזה עיר כמו סן פרנסיסקו שכולם שם עושים בלגן והוא הולך לתפילות, שומר על עצמו, הוא מרגיש צדיק, אבל אם עכשיו תשימו אותו בירושלים, הוא לא הכי צדיק. אז ככה אומר רבי יוחנן, נוח לא היה כל כך צדיק, אבל בדור שלו, ביחס לאחרים הוא היה צדיק. ריש לקיש חולק, החברותא שלו, אומר בדיוק ההפך, הוא אומר בדור שלו היה צדיק וכל שכן הוא היה עם אנשים יותר צדיקים. אז זה מחלוקת בגמרא, שאין תשובה מי צודק. לפעמים הגמרא הוא מכריע, אבל זה דבר השקפתי. והחידוש שרציתי ככה לצרף פה, זה שיש לישנא דעלמא, העולם אומר, אין חכם כבעל הניסיון. ריש לקיש אומר לרבי יוחנן, תשמע, אתה נולדת ככה צדיק, באת מבית של צדיקים. אומר לו ריש לקיש, היה ראש המאפיה. אני יודע מה זה לחיות בין אנשים שהם לא הכי צדיקים, ואף על פי כן להיות מחובר. כאשר ריש לקיש עבר את כל הוא הפך להיות מראש המאפיה לאחד מגדולי הרבנים שכל דף בגמר כמעט רואים אותו. אז הוא אומר לרבי יוחנן, תשמע, אני מבין מה זה. כלומר, ריש לקיש בעצם פה אומר לרבי יוחנן, אדם שהוא מוקף, הוא לא נולד כל כך מחובר, הוא מוקף בכל מיני אנשים שלא מבינים בכלל מה הוא עושה. למה אתה הולך בכלל לשיעור תורה, מה אתה בכלל ככה, צוחקים עליו אפילו. והוא ממשיך לעשות את מה שהוא עושה, זה בן אדם גדול, וזה שיטת ריש לקיש לגבי העניין הזה. עכשיו, בעניין של צדיק ותמים, אני רוצה ככה להסביר, הרי הקדוש ברוך הוא משבח את נוח בשני אופנים, הוא אומר לו שהוא צדיק, אומר תמים, צדיק תמים, ככה הוא כתוב פה בתורה. אז מה ההבדל בין צדיק לתמים, ומה באמת השלמות, השילוב בין שתי הדברים האלו? אנחנו כולנו מכירים שצדיק זה בן אדם שהוא תמיד בוחר בצדק. הוא עושה מה שצריך לעשות. אומרים לו ימין, הוא הולך ימין. אבל תמים זה לאו דווקא מה אתה עושה, זה איך שאתה עושה, זה השקפה, זה גישה. תמים, תמימות, זה בן אדם, תמים יהיה עם השם אלוקיך, זה בן אדם בעל מצב רוח. זה בן אדם שהוא בעצם, ת,
תמיד חי בסוג של, בפשיטות מסוימת, בשמחה מסוימת, בשלמות מסוימת. ופה אנחנו רואים בעצם את האיזון המוחלט והמושלם, שבן אדם גם מצליח לעשות מה שהוא צריך לעשות, אבל גם בגישה הנכונה, במצב רוח הנכון, עם ההסתכלות הנכונה על המציאות, ושתי העבודות האלו שהם באים ביחד, הם השלמות. ונסביר. אדם שבאמת קם בבוקר, מניח תפילין, לצורך העניין, או אישה מתחילה את היום שלה, עושה את הברכות, עושה מה שהיא צריכה לעשות, כל אחד במה שהוא עושה, אבל ככה, עם קצת מהירות מסוימת, צריך ככה לקפות את עצמו. וכל מה שעובר עליו במשך היום, מוצא את עצמו כועס, מתלונן, חסר לו תמימות. יכול להיות שהוא צדיק, יכול להיות שמצד האמת הוא בסדר גמור, עושה כל מה שצריך לעשות, כל הצ'קים יש לו. אבל חסר לו את התמימות, את הגישה הנעימה הזאת שהוא צריך לפתח לעצמו. אז רק נשים לב לעניין הזה. יש מדרש תנחומה הקדום, כתוב שבכל התורה כולה יש רק שני אנשים שקראו להם צדיק. מי הם? נוח ויוסף. פשוט נוח. נוח, התורה אומרת פה שהוא היה צדיק, ויוסף. והמדרש תנחומה הקדום כותב מה הסיבה לכך. תראו איזה דבר יפה. כתוב ששניהם זנו את הבריאות. נוח, שהוא היה בטבע, הוא הכיל את כל הבעלי חיים. יוסף, הוא זן את כל העולם כולו. הוא היה הטרז'ור של מצרים, הוא היה שר האוצר, ודווקא זה כותב במדרש, בגלל זה קוראים להם צדיקים. אני אומר, הדבר הזה מוסר השכל. לפעמים בן אדם, לאו דווקא בפרנסה, לאו דווקא, אבל בכל דבר. יש אנשים בחיים שלנו שלפעמים אדם מרגיש כאילו, תעזוב כבר. כאילו, כל כולו נופל עליך. הוא על הכתף שלך, זה יכול להיות לפעמים גם בזוגיות, יכול להיות ילדים, יכול להיות אנשים שעובדים בשבילך, אנשים חברים. אתה מרגיש כאילו, אדם לא יכול לעמוד, אני צריך לקחת אותו על הכתף. לפעמים זה כבד. אבל נשים לב מה כותב פה המדרש. הסיבה שיוסף ונוח נקראים צדיקים, זה בגלל שהם לקחו אנשים על הכתפיים שלהם. אנשים אפילו בריאות, אפילו דווקא נוח לקח בכלל בעלי חיים, לא משנה. אבל ברגע שאתה עושה מה זה מה שהקדוש ברוך הוא עושה. הוא בעצמו ככה עושה עם כל העולם כולו, הוא זן מפרנס את הכל. אז שאתה זן מפרנס את הכל, אם זה בפרנסה ואם זה בדברים אחרים, אתה זוכה להיות כמו הקדוש ברוך הוא, והתורה אומרת על אדם כזה צדיק. שים לב לעניין הזה. בהמשך הדברים כתוב, את האלוקים יתהלך נוח. שנוח הלך עם האלוקים. זה השבח שלו. ובאמת, בדברי רבותינו, אנחנו רואים שמסבירים למה, הרי אברהם אבינו, שהוא בא לאליעזר העבד שלו, שלח אותו למצוא קלה לבן שלו, אז הוא אמר לו, האלוקים אשר התהלכתי לפניו. והכל, הניואנסים האלו הם חשובים מאוד. למה אצל נוח כתוב, שנוח היה מתהלך עם האלוקים. את האלוקים מתהלך נוח יחד עם הקדוש ברוך הוא. אצל אברהם אבינו מה כתוב? שהוא התהלך לפניו. אז אנחנו פה מקבלים פה פרספקטיבה מסוימת על שתי סוגי עבודות. זה קצת מתחבר למה שאמרנו לפני כן. יש בן אדם שהוא הולך עם הקדוש ברוך הוא. כלומר, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תחזיק לי את היד, אני בסדר. תחזיק לי את היד, תגיד לי מה לעשות, תן לי את ההכוונה, אני אצליח. אבל יש בן אדם שבדרגה מאוד גבוהה, שזה הדרגה שאברהם אבינו וגם שאר האבות, גם לגביהם כתוב בעניין הזה, שהוא מצליח להגדיל ראש. נכון? היה לי שיחה עם אמא שלי לפני שבאתי לפה, היינו קצת בניו יורק. ביזנס תמיד ככה מדברים קצת, זה התואר שלי בביזנס, ואמא שלי הקימה שם איזו אימפריה מסוימת, השם יזכה אותה להתעלות יותר בכל העניינים. ודיברנו על העניינים האלו, היא אמרה לי דבר מאוד חכם, אני חושב שכל האנשים פה שעובדים, בעלי העסקים יודעים את זה. אם יש לך פועל, שכל מה שכמו שאתה אומר לו הוא עושה, בסדר, אתה מרוצה ממנו, אבל אתה מחפש את הבן אדם שיודע להגדיל ראש, אדם שיודע לקחת את המושכות לידיים ולהגיד שמה, המקרה הזה, ככה צריך, לא חס ושלום ללכת נגד ההוראה, זה כבר, אבל ידע להיכנס לכל מצב. אברהם אבינו אומר, לוקח את המצב הרוחני שלו, והוא מגדיל ראש. הוא הלך לפני הקדוש ברוך הוא. הוא לבד עשה צעדים. צריך לדעת שאדם שרוצה באמת לקבל את הברכה, הרי על האבות כתוב, אנחנו אומרים בברכת המזון, בכל מכל כל. חז"ל מלמדים אותנו שזה כנגד אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו. הברכות האלו שזה מכל מכל, בכל מכל כל, זה לבן אדם שלומד איך כאילו להמשיך לבד.
לא לחכות שהקדוש ברוך הוא ייתן לו איתות, לך תתחזק בדבר, אתה חייב לתקן איזה משהו. לבד, הוא יודע איך להתחזק, הוא מתחזק בתפילות, מתחזק בעבודה עצמית, בקמידת הכעס, לשבור תאוות. הוא לבד עושה דברים. אדם כזה הוא בדרגה מאוד גבוהה אצל הקדוש ברוך הוא, לבן אדם כזה מגיע כל השפע והברכה. אז המדרש אומר לנו, כתוב אלה תודות נוח, נוח. כתוב פעמיים נוח. וכתוב במדרש שהסיבה לכך זה שלהגיד לנו איפה שכתוב את השם של מישהו פעמיים, אלה תודות נוח, נוח, כמו שכתוב פה, זה בא להגיד שהאדם הזה היה לו חיים טובים פה, וגם בעולם הבא יהיה לו חיים טובים. ככה כתוב במדרש. תהיינו לומר, נוח הגיע לדרגה שגם בעולם הבא הוא מסודר. אבל המדרש שואל שאלה, וזו שאלה מאוד יפה, למי עוד נאמר, לגבי מי נאמר הלשון הזה, גם כן, תרח. מי זה תרח? אבא של אברהם אבינו. כתוב, אלן תודות תרח, פעמיים כתוב, תרח, תרח. על פי המדרש, יוצא שלתרח יש חיים טובים פה ובעולם הבא. האם זה נכון? יפה מאוד, אייל, יפה מאוד. אז יש לנו פסוק. ידוע, אברהם אבינו הצטער בסוף חייו על שתי דברים. כמה שהוא היה גדול, אבל היו דברים שהקדוש ברוך הוא לא בדיוק ענה לו בהם כביכול. והקדוש ברוך הוא בישר לו ש... לא, יש פה דבר מאוד יפה. כתוב הפסוק, ואתה תבוא אל אבותיך בשלום ותקבר בשיבה טובה. ככה הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, הוא אמר לו, אל תדאג, הכל בסדר. אני יודע מה מפריע לך. יש לך שתי דברים שמפריעים לך. אבא שלו היה עובד עבודה זרה. היה יד ימינו של נמרוד, אחד מהיחידים בכל ההיסטוריה שהכיר את הקדוש ברוך הוא ומרד בו. ואבא שלו היה יד ימינו. אז אברהם אבינו גודל. והוא הראשון שמפיץ את הקדוש ברוך הוא בעולם, את הקשר איתו ואת הדרך הזאת של האמונה ואת אהבת השם. ואבא שלו בדרך הפוכה לגמרי. מי עוד? הבן שלו, ישמעאל, הבן הבכור של אברהם אבינו, גם כן, היה לך דרך עקומה, היה פרי אדם. זה חלק מהניסיון. אברהם אבינו הוא הסמל של המסע הרוחנית של כל אדם. כשהוא מתחיל, יש תמיד אנשים במשפחה, אנשים שלצורך העניין לאו דווקא מכבדים את המהלך שלו. לאו דווקא נמצאים אותו באותו מקום, והוא מגיש סוג של ניסיון. ו... הגדולה של אברהם אבינו זה שהוא ידע בעצם להמשיך הלאה. לך לך מארצך, מבית אביך, עזב את הכל. עזב את המולד שלו, את הבית אבא שלו. הוא הוכיח את עצמו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תדאג. בזכות שעשית את זה, בסוף גם אבא שלך יחזור בתשובה. ואבא שלו תרח היה בעל תשובה גמור. חזר בתשובה בסוף חייו. ולא רק זה, אנחנו מכירים את הסיפור של איוב. איוב היה באמת... אדם, לא היה יהודי, אבל היה אדם מאוד צדיק. עד כדי כך שעם ישראל אמרו, אנחנו לא רוצים להיכנס לארץ שיצאנו ממצרים, כל עוד שהאדם הזה נמצא בתוך ארץ ישראל, בגלל שזה יש שמירה לגויים. תבינו, איוב היה כל כך גדול, שהעם ישראל פחדו מלהיכנס איתו למלחמה. ואף על פי כן, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, ושמה החלפת את האותיות של השם שלי? השם שלי זה איוב, לא אויב. חשב שאחרי כל הישרים שהוא עבר. והקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה לא מבין. אתה לא היית פה בתחילת הסרט. זה כמו בן אדם עכשיו, משלמים לו להיות שחקן בסרט, יש לו איזה חלק קטן בסרט, אומרים לו, טוב, אתה נכנס, תחליק על הבננה ותמשיך הלאה. אז אחר כך הוא שואל את עצמו, מה? הוא מסתכל על הסרט, מה, מה, מה זה קשור בכלל? הוא אומר, תסתכל קודם כל, כל מה שקורה לפני כן, אתה באת באמצע הסרט, יש לך את הקטע הזה לעשות, זה מה שאתה צריך לעשות, אתה לא מכיר את כל הסיפור. הוא לא היה, אבל הוא היה גלגול של תרח. האיסורים שהוא עבר זה בגלל שהוא אותו נשמה של אבא של אברהם אבינו. ובסוף הקדוש ברוך הוא גם נתן לו פי שתיים על כל מה שהוא הפסיד. אז בעצם אנחנו רואים פה יסוד גדול גם כן, ככה שתרח זכה שהיה לו עולם הבא, זכה להיות, לחזור בתשובה. ואת עצם העניין הזה שצריך לדעת, שכמו שאברהם אבינו בכבודו בעצמו לא היה יכול להגיע לשלמות בלי לעבור את המיניות האלו, את הקשיים עם בני המשפחה שלא תומכים כמו שהוא היה רוצה. אתה יודע שיש כזה דבר. נמשיך הלאה, יש עוד מדרש, אנחנו ככה מביאים כל מיני מדרשים ואני רוצה ככה רק להסביר למי שחדש לשיעור, שאנחנו מנסים ככה כמה שיותר להביא מקורות, דברים חדשים, דברים
לאו דווקא כל כך חדשים, ולהעמיק בהם, ולנסות ככה, לנסות ככה כמה שיותר להביא את זה לתוך הפנימיות של עצמנו, וזה עבודה של כל אחד תמיד בקהל, אנחנו מדגישים את זה לאלו שחדשים בשיעור, זה הצורה. אז יש מדרש פלא, מדרש כתוב שם, שנוח אמר לה, ראו אותו בונה תיבה, התחילו לצחוק עליו, אמרו לו, מה אתה עושה? אמרו להם, תשמעו, הקדוש ברוך הוא הולך להביא מבול לעולם, צחקו עליו, צחקו עליו. המדרש כותב דבר מטורף. אמרו, אם הקדוש ברוך הוא יביא מבול, זה יהיה עליך, אמרו לנוח. בבית שלך, עליך ועל הבנים שלך. דבר פלא. וכל מי שקורא את המדרש הזה שואל את עצמו, איך יכול להיות? כולם יודעים שהוא הצדיק. איך הרשעים, כל הציבור שסביבו, יעלה בדעתם, שאם יהיה מבול, זה יהיה בבית שלו. שאלה, שאימנה אפשר להבין הרבה דברים על האדם עצמו. שעכשיו, משהו בא לקרוב לעין של מישהו, הוא סוגר את העיניים, הוא לא צריך לשלוח פקודה, עין תיסגר. העין לבד עושה את זה, יש אינסטינקט, נכון? אז יש בנו סוג של אינסטינקט. הקדוש ברוך הוא ברא בכל בני אנוש דבר שקוראים לזה מצפון. מה זה מצפון? זה בעצם נותן לאדם הכוונה. פתאום משהו מרגיש לא נכון, משהו שהוא עושה. ומה קורה? זה יכול להרוג את הבן אדם בפנים, אם הוא לא שלם עם המצפון שלו. אז יש לו שתי אופציות. או הוא יכול להסתכל על מה מפריע לי, לטפל בזה, לעיין, להעמיק, לברר, ולעשות באמת עבודה שורשית, להבין מה אני צריך לתקן, או הוא יכול להדחיק את הדבר, ולעשות הפוך על הפוך. והחידוש, שהאינסטינקט שלנו בתור בני אדם, אדם רגיל, כן? לא אדם שהגיע לגדולות, זה לעשות הפוך, להשתיק את המצפון, להגיד, כנראה שהוא לא צודק. אפילו שזה נוח, הוא צדיק. הוא צדיק, אבל אומרים, אתה אומר שיהיה מבול, עליו אמרו ייפול המבול. הם ככה האמינו, בגלל שהם לא הצליחו להתמודד עם המצפון. ואני חושב ששוב פעם, אנחנו דיברנו הרבה בעבר, על העניין הזה שהרבה מהשמחה שכולנו מחפשים, זה בעצם ליישר את המצפון שלנו. וכל עוד שאנחנו יודעים שהשכל, הוא יגיד על עקום ישר בשביל לא להתמודד עם המצפון, וזה בסך הכל מדחיק את הדרך להגיע לטוב האמיתי, עם זה, חכם אסף אומר, זה לחיות בשקר. כן, זה נכון, זה נכון. יש הרבה מה להחיב בעניין, אבל כיוון שזה פרשה ארוכה ואני רוצה לקצר, אז נתקדם הלאה. באמת, בזוהר הקדוש כתוב שעל נוח היה תביעה. זה לא שבאמת, כאילו, אנחנו קראנו במדרש, זה היה עזוי, אבל באמת בזוהר מובא שהיה עליו תביעה. מישהו פה יודע מה הייתה התביעה עליו? הנוח. לא התפלל. ציפיתי את זה ממך, למה כאלה התשובה הזאת. אז יש, באמת בזוהר כתוב, שתביעה על נוח שהוא לא התפלל. יש דו שיח ארוך בזוהר לגבי משה רבנו, הוא בא בתביעה על נוח. אמר לו, מה? אתה לא מתפלל על בני דורך? משה רבנו, אתם כמה פעמים, הוא אמר את מסכת סוטה, שהוא התפלל על כל פושעי ישראל. כל בן אדם שהיה רואה, הולך בדרך עקומה, משה רבנו התפלל עליו. אמר לו נוח בעולם האמת, אתה רואה אנשים חוטים, אתה מתפלל עליהם? איך אתה ממשיך הלאה עם החיים? באמת זו שאלה מעניינת. אם התורה אומרת על נוח שיהיה צדיק ותמים, אם האלוקים יתהלך, אז למה לא יתפלל? לא משנה, גם הוא לא היה יהודי. זה תשובה של גבורות, נקבל את התשובה שלך, זה תשובה של גבורות, שכאילו ככה הקדוש ברוך הוא רוצה, העולם צריך תיאור, אבל אתה צודק, אולי זה מסביר את שתי הדברים שאמרת, אפשר לחבר אותם. שמשה רבנו, כל עניינו הייתה רחמנות. זה בעצם מה שהקדוש ברוך הוא מצפה ממנהיג. לא לחשוב בצורה של דין במשפט. יפה מאוד. אז יש זרע שמשון ומתרץ, הוא אומר שהיה לו חשבון. הוא אמר, ראה, הקדוש ברוך הוא מעריך אפיים עם הכל. הקדוש ברוך הוא אל ערך אפיים, אבל יש עבירה מסוימת שעליה הקדוש ברוך הוא לא מעריך אפיים. זנות. יפה מאוד. זנות זה עבירה, היה בשיעור גמרא שבו. אמרנו את זה. אז זה זנות. ככה באמת כתוב. הקדוש ברוך הוא לא מעריך אפיים עם הזנות.
ונוח ידע שעל זה הם, בזה הם נכשלים. הציבור נכשל בזנות. הקדוש ברוך הוא לא יאריך אפיים איתם. יבוא מבול, אין מה לעשות. מה נכנס תחת לדבר של זנות? זנות זה דבר... נכון. שאלה מורכבת. אני לא רוצה לענות פה בפורום הזה, אבל זנות זה בהפך מקדושה. קדושה זה הידיעה שהגוף שלי וכל הצרכים, כל הנפשיים שלי, כל הגופנים שלי, הם נבראו למטרה רוחנית. זנות זה בעצם שאני ככה אומר ככה מלמעלה. זה בעצם שאני שם את הגוף כדבר בפני עצמו, כתאוות, וכמובן בדברים שהקדוש ברוך הוא לא חפץ בהם. זה הדגש. זה יכול להיות באשת איש, זה יכול להיות בעריות, זה יכול להיות בסתם אישה ש... נכון, מה אומרת? למדנו היום, נכון, מיותם בעריות, מסת ישרים, ובם בגזל. ובאבק לשון הרע. זה החטאים הכי קשים, למדנו היום בשער הנקיות, שלשון הרע, גזל, קשה מאוד למלט, עריות, זנות, זה דבר מאוד קשה גם כן. אבל כן, היסוד, לגבי, אם כבר דיברתם על הנושא הזה, היסוד זה להתרחק. מה אומרת במסכת שבת, פרק 9, שצריך להתרחק מכל דבר שהוא בעצם רע, צריך להפוך אותו לזר בעיניך. כלומר, לא רק להגיד, לא, אני לא אעשה את זה. זה זר. אתה מבין, לפעמים אתה רואה בן אדם, מאומה מסוים, אתה לא רוצה להגיד, סתם, אתה רואה, אתה אומר, כאילו, שאתה, אין לך שום סיבה אפילו לגשת אליו. אתה מגיש כאילו הוא זר בשבילי. אתה לא, שלך, אתה רואה בן אדם שנראה כמוך, אתה רוצה לדבר איתו, אתה רוצה לפתח איתו קשר. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, ככה כתוב בגמרא שם, מצווה אותנו להפוך את כל דבר שהוא בעצם לא רצוי כזר. אם אדם מבין שאישה נוכריה לצורך העניין, זה הנשמה שלה היא בכלל מעולם אחר, אני לא יכול, אין לי שום קשר עם הדבר הזה. זה לא עושה, אז זה זר בשבילו, הוא לא אפילו יחשוב בכיוון הזה. אדם שלא מבין את זה, אז הוא יכול לקשל. צריך לדעת, כל דבר שהוא יסוד, צריך להחיק את זה, להפוך את זה לזר, זה עבודה מאוד, מאוד גבוהה. אבל זה כל היסוד של מהשערים. לא המקום, אבל העניין שאתה שם שערים, כמה שיותר שערים, בינך לבין החטא. טוב, אז זה דבר אחד. גם לגבי גזל. גזל זה בן אדם לחברו. כידוע יום הכיפורים לא מחפר. הקדוש ברוך הוא לא יכול לחפר על דברים שבן אדם לחברו. דור המבול זה היה החטאים שלהם. גזל וזנות. ולכן נוח אמר, מה אני אתפלל עליהם? אני יכול להתפלל עליהם שלא יבוא מבול. זנות זה דבר שהקדוש ברוך הוא לא מעריך אפיים עליו. גזל זה בכלל לא בינו, זה לא בין הקדוש ברוך הוא להם, זה ביניהם לעצמם. אין לי מה להתפלל עליהם. בעיקרון הוא צדק. הוא צדק שהוא לא היה יכול למנוע את המבול על ידי תפילה. אבל מה הוא טעה? הוא טעה בזה שהוא חשב, שהוא לא חשב על זה שהוא צריך להתפלל עליהם שיחזרו בתשובה. ותבינו, הדבר הזה סוגיה מורכבת. ישבנו, למדנו את זה בעיון רב. יש שאלה מאוד מורכבת בחז"ל. המפרשים, הראשונים, הקדומים, כולם מסתבכים בשאלה הזאת. איך בכלל בן אדם יכול להתפלל על החבר שלו שיחזור בתשובה. איך עכשיו עדיין, זה כתוב, הכל משמיים, חוץ מיראת שמיים. יפה מאוד, חזק וברוך. אז המהרש"א שואל שאלה יפה, אנחנו ברוך השם, זה שיעור מתקדם, אנשים מצטטים גמרות, עניינים, אז יש גמרה במסכת ברכות, פרק ראשון, על רבי מאיר בעל הנס, הלו עבריינים בשכונה. אז הוא התפלל עליהם, אמר, אני כבר לא יכול להתמודד איתם. ככה אמר עליהם, שימותו. הוא אמר, אם ככה מתנהגים, אפשר. אשתו שמע אותו מתפללת, בוריה, אמר לו, מה קרה לך? מה כתוב? אמרנו, באחי נפשי. אמרנו, מה כתוב? באחי נפשי, אמרנו, באחי נפשי, אמרה לו, מה, איך אתה אומר ככה? כתוב, יתמו, לא כתוב בפסוק, יתמו חוטאים מן הארץ. כלומר, שלא יכול. יתמו חטאים מן הארץ, ורשעים עוד אינם. כתוב שהחטאים ילכו. אבל החוטאים, הקדוש ברוך הוא לא רוצה, לא חפץ במות הרשע. יוכיח את בעלה, הוא התפלל עליהם, בסוף חזרו בתשובה. המהרש"א ששמע למקום שואל, איך מועיל בכלל תפילה? המועיל צדקה, אחד מהפוסקים אומר, זה תפילת שווא בכלל. ככה הוא אומר, הוא אומר, זה תפילת שווא, זה, יש צד להגיד שזה תפילת שווא. איך אתה מתפלל על דבר שאתה לא יכול לעשות? אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור אותו שיחזור בתשובה. זה הבחירה שלו. איך אתה מתפלל על הבחירה שלו? אז מה ראינו? המהיל צדקה כותב על השיח הקדוש, אחד מהגדולי המקובלים, בא לאריזל. הבן שלו השתמד, הלך ליד נוצרי. אז הוא אמר לאריזל, מה אני אעשה?
אמר לו, יש מאמר עצום על זה. אמר לו, בתפילת עמידה, בתפילת השיבנו, נכון, שם בתשובה, הרוצה בתשובה, תתפלל על הבן שלך. שם יצאת התפילה שאנחנו קוראים בסידורים, יהי רצון, שתחתוך, עתירה מתחת כיסך לעבודך. והמילה צדקה מסביר שברגע שאתה מצטער על הבן אדם, אז אתה יכול להתפלל עליו. כשזה כבר לא הבחירה שלו, זה כבר קשור אליך. כלומר, אם אתה מצטער מזה, ככה לכן האריזה כותב, האב או אח, ככה הוא מביא שם, שאתה מצטער על זה שמישהו מדרדר והולך בדרך עקומה, שאתה מתפלל עליו, זה לא תפילה על הרוחניות שלו בדווקא, זה תפילה עליך, על הצער שלך. אם אתה מתפלל על הצער שלך, אתה יכול גם להפוך את הבחירה שלו. ככה כתוב. דבר פלא. וזה פותח לנו את העיניים. כן, אם זה מצייר אותך, וזה מובא בספרים, שברגע שהקדוש ברוך הוא זימן לך לראות מישהו, להצטער ממשהו, הצער הזה שיש לך בלב, זה חובה גמורה עליך להתפלל על אותו דבר. זה חובה עליך להתפלל על הדבר הזה. ואם, זה דבר עצום, אפשר להעביר שוב שלם על זה, על עניין של תפילה, על כמה כוח יש לנו בתפילה, כל בעצם, כל אחד מהתפילות בעמידה היא מורידה שפע לעולם. נכון, עם ישראל, כולם ערבים, נכון, לגמרי, לגמרי. הרבה מהמציאות היא אנרגיות, נכון? זה דבר עמוק. אבל בתפילת העמידה, אם אדם עושה את העמידה כמו שצריך, מתחיל בעולמות, אומר פסוקי דזמרה, כתוב בספרים הקדושים שהוא קורט את כל הקליפות, אחר כך בכל ברכה הוא מצליח להוריד את השפע, שפע של תשובה, שפע של בריאות, שפע של פרנסה, שפע של גאולה פרטית לעצמו, לאחרים, זה דבר עצום, אבל צריך לדעת שזה נעשה מתי שאתה מרגיש את הדבר הזה. זה מה שהדגשנו, שכואב לך. ולכן יוצא שהתביעה על נוח זה לא היה למה הוא לא התפלל, היה למה הוא לא הצטער. למה הוא לא הצטער? שאתה רואה את העולם, אתה רואה את המשפחה, אתה רואה את החברים, אתה רואה את האנשים הרחוקים, אנשים שלא מחוברים, חיים בעולם כמו זומביס, ואתה ממשיך את החיים, אומר הקדוש ברוך הוא, למה אתה לא מצטער? כי אם תצטער, תתפלל, ואם תתפלל, תשנה אותם. והאריזל כותב עד כדי כך, שאם אתה מתפלל למישהו 30 יום, ערב, הבוקר וצהריים, בתפילת השיבן, בתוך העמידה, מובטח לו שליבו יהפוך לטובה. ככה כתוב, הבטחה של האריזל, דבר עצום. אבל כמובן, על פי היסוד שאמרנו, שיש לאדם צער בעניין הזה. אנחנו ככה ניגע בעוד נקודה בדבר הזה ונתקדם. זה ככה לקצר. אז יש לנו גמרא מסכת תענית, מדברת על אחד מהחכמים הגדולים, אבא חלקיה, שהתפלל על גשמים. רוצה שיהיו גשמים, היה שם רב בעולם בזמנם, אם לא היה גשמים, אז זה היה מסוכן מאוד. הוא התפלל על גשמים, אבא חלקיה, והוא ואשתו יחד ישוב התפללו. כתוב שענו לאשתו ולא לו. למה? מי שלמד מסכת תענית, לא, יפה, אבל יש, הגמרא אומרת שתי דברים. תירוץ ראשון אומרת הגמרא, מכיוון שאשתו של אבא חלקיה היא הייתה נותנת לעניים לחם. כלומר, בעלה היה נותן לעניים כסף, אבל היא הייתה נותנת להם לחם גם מוכן. אז היא הייתה מקרבת את ההנאה שלהם. כלומר, אנחנו רואים פה עוד הנקודה שהתחלנו את השיעור לדבר עליו, שאתה לוקח מישהו לכתפיים, אבל הגמרא מביא עוד סיבה, ועזר צלגת, שהייתה מתפללת על כל האנשים בשכונה שלה. עכשיו תבינו, בעלה היה צדיק גדול, אחד מגדולי העולם, היה יכול לחיות מתים. אף על פי כן, בזכות זה שהייתה מתפללת על אחרים, הכוח של התפילה שלה הייתה יותר חזק מבעלה. דבר שבמש פותח לנו את העיניים, כמה חובה עלינו באמת להתפלל על אחרים, לקחת, תשקיע זמן, להתפלל על אחרים, בפרט על הקרובים אלינו. ויש גם נושא, הרי ידוע שהמבול נחתם על איזה אבון, איזה חטא? על החמאס. עכשיו המדרש מדגיש, מה ההבדל בין חמאס לגזל? זה השאלה. גזל, אנחנו יודעים מה זה גזל. מה זה חמאס? חמאס... לא, שמה, זה גזל, זה גניבה וגזל, יפה מאוד. גניבה זה בסתר, גזל זה בגלוי, שאתה בא עם כלי זין, יפה מאוד. חמאס זה שאתה לוקח משהו שהבן אדם שאתה לוקח ממנו לא יכול לעשות שום דבר. לקחת כמות קטנה. חמאס זה בעצם, כבר אומרת שלקחו פחות משווה פרוטה. היום יש הרבה מקומות בארצות הברית שאתה יכול לעשות כאילו על גזל פחות מ-$1,000, כל מיני דברים כאלו, הם לא מתעסקים, השוטרים. אין להם יכול לעשות את זה. חמאס זה בדיוק זה. כלומר, בדור המבול היו עושים קומבינות.
ודווקא על החטא הזה של חמאס, הקדוש ברוך הוא חתם להם את הדין. יש פה שאלה מוקבת. גזל קטן. זה גזל קטן. או, אז אם זה גזל קטן, אז למה דווקא על זה הקדוש ברוך הוא העניש אותם? זה השאלה. לא, אבל למה דווקא על זה? אולי על הגזל הגדול להעניש אותם. הבנתי, אתה אומר זה מראה על הסתר, על ה... כן. צריך... אפילו לא מרגיש שאתה עושה את זה. יפה, יפה. מה שאתם אומרים זה נכון, זה הפך להיות דרך חיים, שזה דבר שאדם מרגיש כאילו אף אחד לא רואה אותי, הרבה דברים יפים. יש מהלך כך. דיברנו בעבר על מושג שיש אמצעי ויש מטרה. הקדוש ברוך הוא שנותן לנו מצוות, יש לו מטרה. הוא לא רק רוצה, כמובן שבכל מצווה שאדם עושה יש סודות, אישה שמדליקת נרות שבת, מה זה עושה בעולמות העליונים, אדם שמניח תפילין, מי שלומד קבלה, מבין שמצווה זה לא סתם איזה טוב, יאללה, הקדוש ברוך הוא כך, תודה רבה כך. דברים, מי שלומד קצת, אפילו קצת קבלה, יודע עד כמה הדברים האלו עצומים וגבוהים. אבל עם כל זה, עם כל זה, מה שצריך לדעת, זה שיש למצוות מטרה. מה המטרה של המצוות? הקדוש ברוך הוא, הרי לבני נוח היה להם מצווה להקים בית משפט. זה אחד מהמצוות של בני נוח, שעשו חוקים ישרים, ולקדוש ברוך הוא יש מטרה בזה, להפוך את העולם, לאו דווקא יהודים, לעולם ישר. הקדוש ברוך הוא לא רוצה עולם עקום, הוא רוצה עולם ישר. שבן אדם מחפש בתוך החוקים דרך להיות עקום, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לוקח את האמצעי, אתה מפשש את המטרה. זה כמו שבן אדם עכשיו לוקח שעות, מבשל לך איזה משהו, בסוף זורק את זה בפח. כל מה שבישלת בשביל לאכול, בשביל לזרוק לפח. באמת צריך לדעת בעניין הזה שכל המצוות כולם, יש להם מטרה. הקדוש ברוך הוא רוצה מבן אדם, דיברנו על התמימות בתחילת השיעור, שאדם יהיה שמח. הקדוש ברוך הוא רוצה שאדם יהיה מחובר. אדם רוצה שבן אדם יהיה לו קשר. הזוהר כתוב שמצווה זה מלשון צוותא, חיבור. אדם צריך להתחבר לקדוש ברוך הוא על ידי המצוות. שבן אדם עושה, כמו רובוט, עושה את כל המצוות, עושה את הדברים, עושה מה שהוא עושה, אבל חסר לו את הדברים שהם המטרה, שהמצוות צריכים להביא אותו אליהם, אז יש פה חיסרון רציני. ונשים את דור המבול בצד, אבל כך ככה דוגמה לעצמנו באמת. אנחנו צריכים לדעת שביום יום אנחנו חיים, וברוך השם, כל יהודי, מלא מצוות כרימון. מלא מצוות, אם זה חסד ואם זה... כיבוד אב ואם, אם זה צדקות, אם זה תפילות, כל דבר שאנחנו עושים, אנחנו רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ובא לנו תורה מצוות, אנחנו כל היום עושים מצוות, אנחנו אפילו לא יודעים את זה. שיחה לחבר, חיזוק. ויש פה מטרה, אבל אנחנו צריכים לזכור את זה. הקדוש ברוך הוא רוצה, כתוב על אחד מגדולי האדמו"רים, פעם אחד הגיע אליו אני אחד, אמר לו, כבוד האדמו"ר, אני צריך כסף, פרנסה, זה, הוא התחיל לבכות לרב. אמר לו, הרב, עכשיו, כך לו, הביא לו חצי היה לו כסף, הרבנים גדולים היה להם תמיד כסף לתת לאנשים שהביאו להם תרומות, נתן לו כמות גדולה של כסף. יצא החוצה, שמח, מחייך, אמר לו שמה שלו, תקרא לו עוד פעם. מה? הביא לו כסף פעם שנייה. אז שמה שאמר לו, מה קרה? הבאת לו כסף, הוא היה שמח, למה הבאת לו עוד פעם? הוא אמר, שמתי לב שפעם ראשונה הבאתי לו כסף בתור בן אדם, רחמנות, מרחם עליו. רציתי גם שיהיה לי צדקה שהיא באה לחבר אותי אליו, לקדוש ברוך הוא. תן לי לומר, צריך לדעת, באמת זה דבר מאוד חשוב. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לכל אדם קשר איתו, קשר פנימי. וזה המטרה של המצוות, ולא, אנחנו לא רוצים בגלל האמצעי לפעמים לפספס את העניין. אנחנו רק לקראת סיום. יש דבר שצריך לשים לב אליו, אני חושב. חז"ל אומרים, חביב אדם שנברא בצלם. על מי מדובר? על יהודי? לא, מדובר על אדם. כל בן אדם, אומר הקדוש ברוך הוא חביב. כתוב בפרקי אבות, אדם נברא בצלם. דיינו לומר, כל בן אדם בעולם, כתוב בפרשה שלנו גם כן בעניין הזה, לומדים את זה בפרשה שלנו, האדם נברא בצלם של, של, של הקדוש ברוך הוא. וזה נותן לנו סוג של התייחסות נכונה, לפעמים בן אדם מאבד פרופורציות, הוא חושב שכאילו, טוב, בני אדם, זה דבר, זה
בסדר, אם הוא לא, זה, כל מיני, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, כל בן אדם בעולם נברא בצלם, צריך לכבד אותו. ואנחנו צריכים לדעת שבכל בן אדם יש איזו נקודה טובה, אפילו בן אדם שהוא לא, לא קשור ליהדות, לצורך העניין. הרי יש שני אבות. יהודי שלא קשור ליהדות, לא, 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 בכלל, בכלל. לא, לא, זה נושא מורכב, אני לא מביא איזה שיעור שלם, אני לא מדבר איתו מדי, רק לדעת שיש שני אבות. שכל העולם יצא ממנו. כלומר, אין בן אדם, יש שתי אנשים בכל ההיסטוריה שלא תכיר מישהו בכל העולם, בכל היקום, שהוא לא הגיע מהם. מי האנשים האלו? אדם, בן אדם, חווה נכון, אבל מי שני, גבר השני? נוח. שהקדוש ברוך הוא חיב את העולם ויצר אותו מחדש. אז הכל היה היפוס על כל המציאות. הכל התחיל מנוח. ואם אנחנו נשים לב, גם אדם הראשון וגם נוח לא היו יהודים כמובן. אבל היה להם במידות. יפה מאוד. יפה מאוד. שאלה זה, אם היה מישהו, אני חשבתי על זה, אתה שואל שאלה טובה, אוג מלך הבשן כתוב שהוא היה על התיבה של נוח, הוא הצליח ככה. שאלה זה, אם היה מישהו מאוג, נראה לי שהיינו מכירים אותו היום. היה חצי מפלצת. אבל אם נסתכל על אדם הראשון, היה בו את הכוח החרטה. 130 שנה התחטא לחטא שלו. נוח, רואים שהיה יכולתו לבחור בטוב. זה שהוא אולי יכול להתפלל על אחרים, הוא לא התפלל על אחרים, הוא לא יצטער על אחרים כל כך, אבל הוא כן בחר בטוב. כלומר, לבני אנוש יש את היכולת לבחור בטוב, לבני אדם. ויש לנו את היכולת להתחלט על הדברים הרעים, צריך לדעת את זה, שבאמת אדם שמחפש להגיע לדרגות גבוהות בחסידות, צריך לראות את הטוב בכולם, לא משנה מה. כמובן, זה לא אומר שהרי מספיק חכמים הזהירו אותנו שצריך לשים מחכים בין היהודים לאומות העולם, אבל ההשקפה שלנו חייבת להיות בריאה ונכונה כלפי העולם. וכמו שאמרנו, אנחנו נסיים בעניין הזה. הבן איש חי כותב סוד לאושר. איך אדם יכול להיות עשיר בעולם הזה ובעולם הבא? הוא אומר, יש מציאות שאדם מצליח לשלב את הגשמיות עם הרוחניות ולקבל את הברכה הכי גבוהה שיכולה להיות. הוא אומר, צריך שלושה דברים, וכולם מיסוד אחד. מה היסוד? להשוות את העבודה שלך. ונסביר, יש פה עניין ראשון, שזה, הבן איש חי אומר, שהרי כתוב איש, אלו תודות נוח, נוח איש צדיק. אז כתוב איש, זה אומר שהוא עדיין היה צעיר. האדם שעובד את הקדוש ברוך הוא לא בגלל שהוא חלש, לא בגלל שקשה לו, לא בגלל שהוא מדוחדך, אלא בגלל שהוא רוצה להתחבר. אומר הבן איש חי, יש בן אדם, יש הרבה אנשים כאלו, שהגיעו לגיל מסוים, ולא טוב להם בזה, לא טוב להם בזה, וכל מיני דברים קשים עוברים עליהם, אז יאללה. רואים, הנה, החברים שלי שהתחזקו, יותר שמחים, מתחזקים. אבל יש בן אדם, לא מתחזק בגלל זה. הוא בעצמו רוצה את הדבר הזה. אז הוא בעצם בשוויון בין הזמנים החלשים לחזקים. לא משנה לו אם הוא חזק או חלש, הוא תמיד באותו תדר. זה העניין של השוויון בין החזק לבין התקופה של החיזוק לחולשה. עוד עניין, הוא כותב, יש מצוות, דברים שאתה עושה, יש לך עונג בהם. התורה אומרת עונג שבת, התורה אומרת שמחת יום טוב, יש מצוות שאתה אוהב לעשות, אז אתה עושה אותה. יש מצוות שאתה מצטער, תעניות, כל אחד יודע, יש מצוות שלא באים לו בטוב. ברגע שאתה משווה אותם, שאתה עושה אותם באותו חשק, את המצוות שאתה עושה, עונג לגוף שלך, אתה עושה באותו חשק, כמו שאתה עושה את המצוות שקשים לך, שאתה לא באים לגוף הכי בטוב, כמו התעניות, כמו שהדגשנו, אומר הבן איש חי, זה הדבר השני. תבינו, שימו לב, הבן איש חי נותן הבטחה רצינית פה. אומר הבטחה שהקדוש ברוך הוא יהפוך את הרוחניות והגשמיות לשתיהם לרמה מאוד גבוהה. ישווה ביניהם, בזכות זה מידה כנגד מידה שאתה משווה את העבודות שלך. אמרנו, השוואה בין ימי חיזוק לימי החולשה, השוואה בין המצוות שאתה אוהב ושאתה פחות אוהב. ודבר אחרון, בזה אנחנו סיימנו, זה עניין של החברה. כלומר, לפעמים בן אדם שהוא לבד, קל לו להיות מחובר לבורא עולם. הוא נמצא לבד, הוא מרגיש ככה בהתבודדות, אבל כשהוא נמצא בין אנשים, לפעמים הוא נמצא אנשים שהרבה יותר מצליחים ממנו, אנשים שהוא יותר מכבד, יותר מבוגרים ממנו, והם בזים בכל הדברים האלו. וזה ניסיון. ניסיון, האם, איך אמר דוד המלך, קופיוטט,
דבר עדותיך ולא אבוש. אמר, אני נגד מלאכים, אמר דוד המלך, לא אכפת לי, אפילו עושים מלאכים, אנשים מדברים איתך על כל דבר, אני מדבר בדברים שלך. מחובר בכל מצב. אומר הבן איש חי, מי שיש לו את העניין הזה, שהוא בעצם בכל מצב, בכל עת, בכל מצווה, הוא מצליח להשוות את העבודה שלו, הקדוש ברוך הוא ישווה לו את הרוחניות לגשמיות,